רוצה להראות לכם קודם כל את התמצית שיצאה. זוכרים את הסרטון אם לא תראו שוב פעם? תמצית ננה. זה ריח טוב. והיום נעשה שפתון טבעי עם תמצית ננה. חמת קוקוס, חמת שיה. יש כאן גם שתי כאילו שוקולד צ'יפס, אז זה לא באמת שוקולד צ'יפס, זה פיסת קקאו שאני מכינה איתה בעצם שוקולד טבעוני בבית. שמן שקדים, ויטמין E, זה עוזר למנוע את הקרינה מהשמש. ויש כאן שלוש כאלו קופסאות לשפתונים. השבוע יש יום הולדת לאמא של חבר שלי, ניתן לה את זה במתנה. ובואו נתחיל. קודם כל אנחנו מתחילים עם סיר בן מרי. זה בעצם סיר שמתחת, זה סיר על סיר. מתחת יש מים ולמעלה יש פשוט סיר נורא חזק, אני הולכת לסגור. מים צריכים להיות רותחים. מוסיפים כפית למד קקאו. כפית שמן קוקוס, ועכשיו קוראים לזה חמת קוקוס. בעצם זה שמן שהוא נהיה נוזלי ב-40 מעלות. מחכים שזה ינמס. עכשיו אנחנו נוסיף את השוקולד. אתם יכולים לעשות להוסיף שוקולד צ'יפס, אתם יכולים לא להוסיף, לא חייבים. ונחכה שזה יתאדה. וכפית שמן שקדים. אפשר להמיס הכל במיקרוגל, אבל אין לי מיקרוגל. כשהכל נמס, אנחנו מוסיפים 3-4 ויטמין E, שבעצם גם משמר טבעי וגם מגן מהשמש. הנה, 1, 2. עכשיו אני מוסיפה את התמצית מנטה. 3-4 טיפות. עכשיו אנחנו יכולים לשפוך לקופסאות פלסטיק. אם יש לכם נגיד שפתון שהוא כבר ריק, אז לא לזרוק את הקופסה שלו, לשים את זה בשפתון. עכשיו אפשר לשפוך. עכשיו אנחנו שופכים לתבניות. לקח לזה משהו כמו 10 דקות להתגבש. בעיקרון עשיתי טעות, הייתי צריכה להשתמש בסיר עם פייה כזאת, אבל לא עשיתי את זה. שפתונים יכולים לשמר להרבה זמן, לחצי שנה אפילו. שמרו להם במקום קר, אפילו במקרר בקיץ, ומכילים הרבה מאוד לחות, חומרים טבעיים בלבד. כמו שאתם רואים, זה משהו כמו 5-10 דקות הכנה גג, אפילו 10 דקות זה הרבה. זה מה שיצא עכשיו. שמתי את זה במקפיא כי לקח לזה קצת הרבה זמן להתקשות, ורואים זה לא נשפך, וזה ריח של שוקולד וצבע של שוקולד. זה צבע מאוד עדין, וציום אפשר לשים בתיק, ומיוחד עכשיו מזג אוויר זה מאוד כזה יבש ומאוד מאוד כיף לשים. ואם אין לכם כזאת קופסה, אתם יכולים נגיד להשתמש, כמו שאמרתי,
שפתון בקופסת שפתון ריקה, או נגיד פקק של איזה בקבוק ישן. רציתי לספר לכם, כששאלו אותי מה הקשר בין הנושא עיסויים, ולמה אני, כאילו מה הקשר בין לעשות את זה בעצמך, כאילו סדרה שלי, לבין העיסויים. אז בעצם העניין של לשלוט על מה אנחנו, מה נוגע בנו, מה כאילו בריא לנו, בריא לסביבה שלנו, אז זה בעצם הקשר בין שתי דברים. אז ספרו לי איך יצא, ואם יש לכם שאלות, אני ממש אשמח לענות עליהם, ונתראה בסרטון הבא. ביי.